רגע, בואי לפניה, שנייה. תן לי רקע. 3-0, עשינו חג שני שמח לאוהדים ולקבוצה ואני מאושר ואני שמח שעשינו באמת את כל המאושרים ושבוע הבא נבוא לרמת השרון, אני מקווה שיבוא קהל ומי ייתן, אולי שבוע הבא כבר נעשה את זה רשמי. הקבוצה עלתה ליגת העל רשמית? הקבוצה לא עלתה, הקבוצה בדלת ושבוע הבא היא תיכנס. חג שמח. תסכם לנו את המשחק. משחק טוב, ניצחנו, זה הכי חשוב. אני חושב שסוף סוף ניצחנו עוד פעם בבית שלנו, זה היה חשוב לנו לתקן. בכדורגל מה שהכי חשוב זה שאפשר לתקן אחרי שאתה מפסיד, הפסדנו באמת כמו שנראינו כל השנה, זה לא שיקף אותנו שבוע שעבר, ואני חושב ושמח שהחזרנו השבוע לקהל הגדול שלנו. זה הכי חשוב, אני חושב שכולנו אוהדי הפועל חיפה, רובנו, ו18 שחקני בית, לא היה דבר כזה אני חושב בכדורגל הישראלי, כולנו חברים, כולנו כמו אחים אחד של השני, וזה הכי חשוב, אנחנו אוהדי הפועל חיפה בלב ובנשמה. תודה, חג שמח. מצוין, הרגשה טובה, כיף. אנחנו שמחים, הכנו את עצמנו באיזשהו שלב בכדורגל, הושפענו שבת שעברה, זה קורה בכדורגל, אבל הושפענו, אנחנו לא רגילים בכלל מהפועל חיפה. לעומת זה שזה קורה. אנחנו חושבים שהתגברנו על זה והוכחנו את עצמנו שזה איזשהו שלב יכול לקרוא לכל קבוצה. משחק הבא, אנחנו ברמת השרון, הראש כבר לשם. כל חיפה עלתה ליגה? עוד משחק 2, אני מאמין שאפשר להגיד.